ערב טוב, אנחנו המתחזים. רפי גינת הכניס לכלא לא מעט נוכלים. עודדה שוורץ נפלה בעצמה קורבן לנוכל מתחזה. שניהם כבר ראו הכל, אבל שום דבר לא הכין אותם לרגע שנקראו לסייע לגיבורת הפרק שלנו. חגית צור חשבה שמצאה שידוך משמיים ונסחפה לרומן סוער עם מתחזה שריסק אותה עד שניסתה לשים קץ לחייה. ואז נכנסו לתמונה מר קולבוטק וכהנת הטיפים של ישראל. יחד הם עזרו לחגית לעמוד על הרגליים ולחשוף את הסוד האפל של המתחזה שהתאהבה בו. הנה הסרט שידחו לי מתחזה, במאית מוריאל לוי פרדיס. אפרים, חצי שנה אתה חסום אצלי. פתאום אני משאירה הודעה מוזרה. אני פשוט חייבת לסגור מעגל לפני שאני לא יודעת מה הולכת. שתדע שאני מאוד מאוד אהבתי אותך. אפילו אם אתה נוכל ואתה רמאי. אבל ככה, אתה לא סתם גנרת ממני. אתה ריסקת לי את הנפש. אין לי מה להגיד לך, אפרים, באמת. אני לא רוצה את החיים האלה יותר. זהו. כמה כדורים. אני מגיעה למנוחה והנחלה. להתראות. שלום חיים. שלום חגית. הרבה אנשים שישמעו אותי יופתעו. הרבה אנשים שמכירים אותי לא יודעים. עדיין יש פחד. גדול מאוד. היו לי איומים. שמה? יבואו לפגוע בי, בילדים. הפחד ממנו הוא פחד מהותי, כאילו פחד שהוא תמון. למה את מרגישה שחשוב להגיע לספר את זה? דווקא זאת הסיבה, כי אני יודעת שכמוני יש עוד הרבה שנפלו במקום שהם היו מאהבות, שנפלו בנקודות החלשות שלהם. היום אני מבינה שאסור להתבייש, ואין ממה להתבייש גם. כי מי שצריך להתבייש זה הנוכל, במקרה שלי זה אפרים. זה סיפור על אישה שרק ביקשה למצוא אהבה חדשה. אחרי 4 שנים לבד, חגית צור, עובדת סוציאלית ואם ל3 ילדים, מחליטה שהיא בשלה לזוגיות ומוכנה לחזור לשוק הפנויים פנויות במגזר הדתי. ואז בבוקר גורלי אחד, הטלפון שלה מצלצל. פנה אליי שטחן שראה את הכרטיס שלי ומאוד המליץ על אפרים אברהם. אמר שהוא מכיר אותו, שיש לו חברה, שהוא בן אדם ישר והוא מחפש קשר רציני, בחור שיודע לכבד את הבת זוג שלו. היו לו את כל הקריטריונים שחיפשתי. גרוש פרק ב', דתי, מחפש קשר רציני. ואת האמת שמבחינתי, אפרים אברהם היה קליק ממבט ראשון. צחקנו, השיח זרם. ספר על הילדים שלו, שהם לומדים במוסדות חרדיים, מראה לי תמונה שלהם. הוא שידר חביבות, הוא שידר חום, הוא שידר שמחת חיים, חיוך. הכל היה by the book. את אומרת, יכול להיות שזה האדם שחיפשתי? כן. את עושה בדיקה על השם הזה? אולי תמיד אני עושה בגוגל, אבל אני לא חוקרת, כן? וכשאת מעלה את השם אפרים אברהם? כלום. הכל בסדר. עד עכשיו זה נראה כמו שידוך משמיים. חגית נותנת צ'אנס לאפרים אברהם,
ומכניסה אותו לביתה. הוא נפגש עם הילדים? כן. הוא ידע עם כל אחד לדבר בשפה שלו. עם הבן שלי הגדול, הוא התפלפל בגמרא, הילדים שלי אהבו אותו. הם אמרו, כן, סוף סוף קיווינו שנהיה משפחה, כי הם דווקא מאוד רוצים שנתחתן, נעשה ערב שבת ביחד עם קידוש, בשבילם זה משמעותי. יש לו קסם אישי. הוא מראה לי את הפרוספקט של החברה שלו, הוא מספר הרבה, מדבר הרבה על העבודה. אפרים אברהם מציג עצמו כאיש עסקים מצליח. מי שהקים בעבודה קשה חברה גדולה להשכרת מכוניות, וחולש היום על צי של כלי רכב. כל יום ראשון הוא אומר, יאללה, אני במכרז, והוא מספר לי כמה מכוניות הוא קנה, ובאיזה מחירים, הרבה פעמים הוא היה פותח את הנייד שלו, אומר, רגע, לא מוצאים איזה רכב, כל הרכבים היה להם איתורן, ואיפה הם נמצאים. ואז הוא אמר לי, הנה, את רואה, רואים באיתורן, הרכב הזה כאן, את רואה, כאילו, מלא רכבים. ואת רואה את זה? כן, בנייד שלו. אני ממש מתנצל שלא חזרתי, זה מדבר לדבר, אני כבר מסיים את כל השטויות האלה שיש לי פה על השולחן, ואם יהיה לך זמן לדבר. מהר מאוד חגית מבינה שהיא בזוגיות עם אדם שמכור לעבודתו, אבל היא לא מתכוונת לוותר על אפרים. היא מנסה בכל דרך, לפעמים בכל שעה, להיפגש איתו, לנסות לפתח קשר אמיתי. פעם אחת אני זוכרת שישבנו, דיברנו עד השעות הקטנות של הלילה, 2, 3. פתאום הוא מסתכל בטלפון, הוא אומר, וואי, יש משהו דחוף שאני צריך לצאת. אמרת לו, מה קרה? הוא אומר, אני לא יכול לפרט עכשיו, דחוף. במהירות, כאילו, לא יודעת, כאילו יש אזעקה, אנחנו צריכים להגיע לממ"ד או משהו כזה. ואז מתקשר, אני כל כך מצטער, וכאילו מדבר מהטלפון השני, ואני באמת כבר לא זוכרת. הוא מדבר עם מישהו בקו השני? את שומעת מישהו או רק שומעת את קולו? אני שומעת את קולו. כשאת באירוע הזה, כשאת ברגע הזה, את מתוסכלת מזה שהוא הולך? ברור. או שאת חוששת ודואגת לאיש הזה? גם. שאולי יקרה לו משהו. אני דואגת, חוששת לו, מתבאסת, וגם שואלת את עצמי אם זה החיים שאני רוצה לנהל. כי זה התחיל להפריע לי באיזשהו שלב. ואז הוא אמר, תקשיבי, אסור לי להגיד לך את זה, אני רוצה לספר לך דברים, אבל אסור לו לדבר, אסור לו לספר. וגם אמרתי לו שזה יכול להפיל את הקשר, כי באיזשהו שלב זה כבר יצא לי הסבלנות. שמע יפה שלי, אני אוהב כל מילימטר ממך. את הבן אדם אוהבים דרך הנשמה שלו, ולא חסר לך כלום, את אישה יפה, בעזרת השם שבאמת מאחד את הבתים שלנו בעזרת השם. אפרים מבין שהוא עלול לאבד את חגית. הוא מזמין אותה לפגישה דרמטית, שבה יחשוף בפניה את הסיבה האמיתית שמאחוריה ההיעלמויות המסתוריות שלו. הוא אמר שבגלל שהוא רוצה להיות איתי בקשר רציני, שהוא היה יותר רוצה לשתף אותי בדברים שקורים איתו, הוא מספר לי עובד במוסד. כשהוא מספר את זה, את חושבת מה? זה היה נשמע לי מוזר. אני זוכרת שאמרתי לו, תראה לי תעודה שאתה במוסד. הוא אמר, אני אראה לך את התעודה. לא, אני אראה לך, אל תדאגי. הוא אמר, כן, את תחתמי על ויתור סודיות, אני אראה לך הכל. הוא אמר שיש לו מפקדת שקוראים לה דנה גולן, שהוא רוצה שאני אפגש איתה ואכיר אותה, זה מישהי שהוא נמצא איתה כבר המון שנים. חברים מאוד טובים. הוא היה אומר לי, צריך להיות איזו פעולה. אתה רק זוכרת שזה היה משהו שבשדה התעופה. ושהוא מדבר איתי מהדרך, כי יש עוד טלפון, והוא עושה שיחה עם הטלפון השני, לא, אל תצאו, אל תיכנסו, לא, אני מגיע וזה, כאילו... ואז, טוב, חגית, אני אדבר איתך, ביי, וזה. אם היה פיגוע, או איזה חייל נהרג, הוא היה מתקשר אליי מוצאי שבת, בוכה, ממש. אני אומרת לו מה קרה, כאילו הוא אומר, וואי, וחייל, והייתי קשור אליו, ונתן פרטים על החייל, ואני צריך ללכת לנחם, וזה מרגש אותי. זאת אומרת, זה בן אדם רגיש.
אני חושבת שוואו, בגיל 44 עוד להקריב את החיים שלך, וגם הוא עובד קשה ביום בחברה של השכירות רכב, וגם הוא עובד קשה בלילה. וברור שאני מעריכה, כמו שאתה מעריך חייל שמגן עליך. עכשיו, אחרי שנחשף בפני חגית, אחרי שגילה לה את הסוד הגדול בחייו, סוחר המכוניות ביום וסוכן המוסד בלילה, אפרים אברהם, סוף סוף פנוי לאהבה. חיים שלי את, חיים שלי, שהשם ישמור אותך מאיפה באת לי. שהשם יברך אותך, איזה צדיקה את, חבל על הזמן. מעניין מה עשיתי טוב שזכיתי. הוא היה בן זוג מושלם. היה לנו קשר שהייתי מגדירה אותו קשר בריא. היה לי המון תקווה על הקשר, על החיים, על דברים טובים שהולכים לקרות, על חלומות שהולכים להתגשם. אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה. אני עובדת סוציאלית, המשכורת לא זה, וחיפשתי עבודה נוספת, ואז הוא אמר, בואי תעבדי איתי, בואי נהיה שותפים. תעזרי לי גם, כי אני עומד לפני הזדמנות פז, שכאילו בלי שמישהו יעזור לי אני לא יוכל לעשות את זה. מה שאת צריכה לעשות זה רק לפתוח חברה, אני משלם לך על זה משכורת. זוכרת שיצאתי משם ממש מאושרת. כאילו, לא ידעתי שאוטוטו הכל הולך להתנפץ בצורה הכי אכזרית בפנים. בשלב הזה חגית המאוהבת מחליטה לקפוץ למים העמוקים של עולם העסקים. היא משתכנעת לפתוח חברה שתהיה רשומה על שמה, ואילו אפרים יהיה ערב לכל ההלוואות. והחוזה ביניהם נחתם. אפרים מציע לחגית לקחת הלוואות שיושקעו בעסק. הוא מבטיח בתמורה להעביר לה שכר חודשי וגם את החזרי ההלוואות. בחודשיים הראשונים הכספים מועברים והעסק רץ, אבל חגית לא רגועה. אני לא בן אדם שלקח הלוואות עד היום. אני אישה פשוטה, מה שיש לי, מזה אני חיה. אם הייתי רוצה לטוס לחול ולא היה לי כסף, לא טסתי. פתאום כאילו בשבילי לבוא תוך שבוע לקחת סכום כזה של הלוואות, זה היה משהו מטורף, זה הלחיץ אותי ברמות. נכנסתי ללחצים נפשיים מאוד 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 קשים. כמה הלוואות לקחת? קשה לי לדבר על זה, הרבה. בהתחלה לקחנו 500,000, וזה הרגע נמחקה לי המחשבה לחלוטין. נכנסתי להכחשה מוחלטת של כל מה שקורה איתי. אין אמון של 100% שהכל הולך להסתדר. ואז דברים התחילו להשתבש. פתאום אני מתחילה לקבל טלפונים. הלו? חגית. כן? חגית, מה יהיה? הצ'ק שלך אצלנו, מה זה, אין לו כיסוי, והיו לי איומים. שמה? שאם אני לא אעביר להם כסף, הם יבואו לפגוע בי, בילדים. למה אתה פונה אליי? שאני אישה עם ילדים קטנים. הוא הביא לך את הצ'ק, תפנה אליו, הוא הבן אדם, הוא המקור. אבל הוא אומר שלך תגבה ממנה. הוא אומר לך לך תגבה ממנה? אני אולי תלך למשטרה. אני בן אדם לא של משטרה, חגית. אני בן אדם לא של משטרה. לא מעניין אותי. אני היום לא מקבל את הצ'ק, את תראי אותי בתוך הבית שלך, בתוך הבית תראי אותי, יש לך שם שעתיים, תביא את הכסף של הצ'ק. זה לא ייגמר ביום, זה יפה. אז איך צ'קים של חגית התגלגלו לעולם התחתון? לדבריה, אפרים פשוט הוציא פנקסי צ'קים של החברה, ופיזר אותם לכל עבר. אני זוכרת שהייתי מתקשרת לאפרים, והוא היה, לא, מה את מפחדת? הוא סתם מאיים. תגידי לי, מה עובר עלייך?
עובר עליי שאני בלחץ, אני הסברתי לך כבר מה עובר עליי. אין לך. הסברתי לך, מתקשרים אליי רבים על ביטולי צ'קים, זה משהו שאני צריכה להתמודד איתו? בצורה, את לא צריכה להתמודד עם כלום, גמרנו. אני מלכתחילה אמרתי לך לא להשתמש לי בצ'קים בלי רשות, ואתה הלכת הוצאת את הצ'קים למיליון. אז הנה, יש לך עילה לבוא להגיד למה את לא קשורה לצ'קים האלה. על איזה סכומים שמה מדובר? דעתי מעל 1,000,000 שקל. אחד העבריינים, דרך אגב, הוא גם היה בתקשורת, אני לא אגיד את השם שלו. זאת אומרת, עבריין מוכר. מוכר. הוא אמר לי שיש אצלו 700,000. איזה סכום? כן. וכמה זה מלחיץ ודאי שעבריין מוכר מחזיק צ'קים כאלה ודורש את פירעונם בצורה כזו או אחרת. מאוד. וכשנגמר הכסף בבנק, אז נגמר הכסף בבנק. אתה צריך עליו, אתה לא יכול לקנות. אני כמו זומבי. אני עושה מה שאני יכולה, ואני לא מצליחה לאכול, לא מצליחה לשתות, אני לא מצליחה להתייחס לילדים. אני מפחדת לספר אפילו לחברות שלי מה קורה. אני זוכרת שיום אחד הם חגית מה קורה איתך, תראי חזית ועובר עלייך משהו. ואז התחלתי כאילו לבכות, אבל לא יכולתי לספר לאף אחד. למה? התביישתי. הבנתי שאני מסובכת, לא הבנתי עד כמה. אפילו לא אמרתי לך שום דבר, ותמיד הייתי איתך לאורך כל הדרך. אבל תפסיקי לבכות, אבל תפסיקי. אבל אני כבר לא יכולה, אתה לא מאמין שזה שבר אותי סופית? אתה כבר לא יכולה, זה השילוב של הטלפון הזה, והשילוב של ההבטחה שלך שייכנס כסף, וההבטחות שלך שבר מביא... חגית, תקשיבי לי רגע. השקרים האלה, זה מלחיץ. חגית, תקשיבי רגע, תפסיקי לבכות. אמרתי לו, תגיד, מה קורה עם כל הכספים? אמר, מה את מפחדת? אני אשלח לך אותם. ואיך תשלח לי אותם? מה זה תשלח לי אותם? אל תדאגי, זה יגיע לך באווירון. לועג לך. כן, כי הוא הסתלבט עליי. ואז ניתקתי את הטלפון, חסמתי אותו וזהו. סיפרת לילדים? כשהסיפור התפוצץ, כבר כן, אבל סיפרתי ממש בקטנה בהתחלה, שאפרים גנב ממני כסף, אז היה איזה עוקץ. איך הם קיבלו את זה? קשה, הם אהבו אותו. הוא הבטיח להם, אמר, נסע ביחד, נעשה טיולים ביחד וזה. הקשרו אליו. כן. גם להם התנפצה תקווה. עכשיו חגית מחליטה לחזור לנקודת ההתחלה, לאדם שהכיר לה את אפרים אברהם, השטחן שרק לפני כמה חודשים הציג לה את אפרים בתור מציאה של פעם בחיים. שלום, מה שלומך? כן, שלום. לא, היי, שלום, זאת חגית, החברה של אפרים, מה שלומך? תגיד, איך אתה מכיר את האפרים הזה? תראי, אין לי איתו היכרות יותר מדי, הוא היה במאגר, בקבוצות. ואז אני מתחילה לבכות, ואני אומרת, אני לא יודעת מה קורה כאן, הוא השאיר אותי בלי שקל בבנק, למה הוא עושה לי את זה? זה לא הגיוני, זה בן אדם לא מתנהג ככה לבן אדם שעושה איתו עסק, שהוא בן זוג שלו. ואז הוא שתק. יש רגעים בחיים שהם יכולים להיות גם 10 שניות, אבל הם הרגישו לך כמו שנה. וזה הרגע הזה של השתיקה. היו עליו קצת תלונות, האמת. עכשיו אם אני שם לב שגם לך יש תלונות. הבנתי שיש לו קצת ג'נן, אז לפעמים הוא ככה, לפעמים הוא ככה. הוא אומר לי, מצטער שלא אמרתי לך, לא חשבתי שזה יגיע למצב כזה. אני אומרת, מה? רגע, תקשרי לרב שלו. הוא היה נתפס בעיניי מישהו שאפרים מאוד תופס ממנו לאורך כל התקופה שהיינו בזוגיות, כל פיפס הוא היה מתקשר אליו. התקשרתי לרב, ואז הרב לקח נשימה עמוקה, והוא אמר, תקשיבי, את יודעת שיש לו עבר? אני אומרת לו, מה זאת אומרת עבר? הוא היה כלא, ישב על הונאות, אבל בדקתי בגוגל ולא ראיתי כלום עליו. תסתכלי, אפרים קניאס. עכשיו זהותו האמיתית של המתחזה אפרים אברהם נחשפת, וגם התואר המפוקפק שהוא מחזיק בו עד היום. אפי קניאס הוא שיאן ההופעות בקולבוטק. 3 פעמים הוא כיכב כאן בעבר, וידו עוד נטויה. בימי קולבוטק, אפרים אברהם עוד היה אפרים קניאס.
ועכשיו רפי גינת עומד לקחת אותנו למסע בזמן בעקבות המתחזה ששבר את כל השיאים. אנחנו כאן כדי לדבר על אפרים קניאס. מוכר השם? קודם כל היה נדמה לי אביר ההופעות בקולבוטק. עשינו איזה 3-4 פעמים תחקירים עליו. למה, אתם איתו גם עכשיו? אנחנו עליו בגלגולו החדש, אבל לפני זה בוא נזכר באלוף ההופעות בקולבוטק, אפרים קניאס. היום נשבר שיא בקולבוטק. בפעם הראשונה בתולדות התוכנית משודרת כתבה שלישית על אותו אדם. והכוכב עם השיא המפוקפק שמו אפי קניאס, עבריין מרמה. ההתחלה הקולבוטקית שלו הייתה בינואר 2005. אז היה אפי קניאס הבעלים של תל-אפ גמה, שמכרה ציוד מחשבים באינטרנט. עשרות לקוחות, ספקים ונותני שירותים נעקצו אצלו בעשרות אלפי שקלים. בפעם השנייה הוא נחשף כאן בתרגילי נוכלות של קניית דירה, מחירת רכבים ופיזור צ'קים. אתה חתום על החשבוניות, שאתה לקחת כסף, אתה חתום, יש חתימה שלך על חשבוניות שלך. חולפות כמעט שנתיים, ובנובמבר 2006 אפי קניאס הציג עצמו כיזם שעסקיו חובקים עולם. מציג את עצמו כבעלים של גוגל וגם נותן לי כרטיס ביקור של גוגל באנגליה. קשה להגיד שהוא מתנהג כמו איש עסקים אנגלי, וגם הנימוס הבריטי שלו זקוק לעידון. איזה כסף נתת? הבאת זין שלי, לא הבאת 360. זה הפתיע אותך שהאיש מגיע אליך שוב ושוב? בהתחלה כן. די, הגזמת, הלו. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והיו משפטים, והייתה תקופה שהוא היה במאסר, זאת אומרת, הוא כל פעם צץ מחדש. וכל פעם בעניינים אחרים לגמרי. מין קומבינות חובקות עולם. יש כאלה שכנראה לא נגמלים, ואם אצלך גם מופיע, שמע, זה כנראה טבוע בדמו. במהלך אחד התחקירים הוא גם תקף את אחד התחקירנים שלך. כבר מה שלך להגיד? קניאס שבר לנו את המצלמה ופגע בפניה של התחקירנית. גם מזה לא צריך להיות מופתע. זאת אומרת, שמע, זה האיש. הוא לא עושה חשבון לאף אחד. בדרך כלל, אלה שהיינו תופסים אותם, לא היו רוצים לבוא לאולפן. מכתב של עורך דין, מכתב לא לבוא לאולפן שלא יראו אותם. הוא התעקש, ובכל הפעמים בא לאולפן. אני רוצה להגיד לך כמה דברים. זה שלא סיפקנו את המחשבים, זה נכון, הלקוח הוא צודק. כל הכספים נסגרו ולא הייתה פה שום דבר. ברגע שהספק לא סיפק את הסחורה, רוב החובות שלה, שלא קשורים אליי, $200,000 קנדי, תביא את הכסף לראות, איזה $80,000 הוא שם. הוא היה בא לאולפן, מחרטט אותנו, הוא היה כוכב. הוא כבר יהנדס את רפי גינת. אחרי שהוא היה 3 פעמים בקולבוטק, הוא משנה את השם שלו, הוא הופך לחרדי. כי הם לא צופים בטלוויזיה, לא רואים קולבוטק, לא ראו את כל מה שהוא עשה בעבר, יש לו מקצוע חדש, חזות חדשה, פריירים חדשים. עלינו עליו גם בשם החדש וגם בחזות החדשה. בוא נראה. אפי קניאס עם כיפה וזקן הוא אותו אפי קניאס, עם אותו להט לעקוץ. רק שעכשיו קורבנותיו הם בני העדה החרדית. התחיל להגיד לי, תשמע, אל תראה אותי ככה, קוראים לי אפרים איתן, ואני מתקשור לעבריינים, אני השותף של מאיר אברג'ל, של איציק אברג'ל, תארגן לי כמה כספים וצ'קים. הוא דפק על המכסה של המכונית שלו, ואמר לי, תשמע, אני חיסלתי כמה אנשים, אני יכול לחסל כל אחד, אני יודע את כל הפרטים עליך. והוא שאמר לי, אני יכול לחסל כל אחד, אני יכול לשים כל אחד בקופסה גפרורים. ככה הוא עשה, והוא חזר לזה הרבה פעמים. אצלנו הפך להיות גיבור, לוחם, ביחידה סודית, שנלחם למען המדינה, והכל כדי להמשיך את עקיצותיו. כי יש גבול, אתה יודע, זאת אומרת, מגיע איזשהו שלב שיש גבול. ברגע שהוא מערב את העניין שהוא הכי רגיש באמת, לוחם וצבא ולמען העם, זה מגעיל. אין דבר בעולם שתעבור שיכול להכין אותך לרגע הזה. אין. זה אובדן כמו כל אובדן, כמו שהתקשרו להגיד לך שמישהו קרוב לך נפטר, או שמישהו קרוב לך חולה במחלה, או דברים כאלה איומים. ופתאום לגלות שהבן אדם שהייתי איתו, זה לא הבן אדם שהייתי איתו, זה מחרפן את הנפש, זה כאילו, רגע, מה אני עושה עם הגעגוע הזה? למי אני מתגעגעת? כאילו, מה קורה כאן? זה משהו שקשה לתפוס אותו, כי הייתה שם אהבה. אני הייתי מעורבת בעבריין מורשע.
אני מתחילה לשחרר סיטואציות אמיתיות, סיטואציות כנות, דברים שאמרנו אחד לשני. אתה מבין שזוגיות, אומרים מילים יפות, כותבים דברים יפים, יש חיבוקים, ואחד המשפטים שהוא תמיד היה אומר לי, הוא היה מחבק אותי והיה אומר לי, אני בחיים לא אפגע בך. ולא נתתי למה אומר את זה. כאילו, צף לי המשפט הזה, כי אני בחיים לא אפגע בך, ואתה מחבק אותי, ותוך כדי אתה שם לי סכין בגב. מה עושים? רוצים למות. זה הפתרון הכי טוב. להיעלם. למות, להיעלם. חגית מתכוונת לכל מילה שנאמרה עכשיו. בלילה חורפי אחד, אפרים אברהם קניאס, המתחזה שריסק את ליבה ואת חייה, מקבל ממנה הודעה מצמררת. הודעה אחרונה. אפרים, חצי שנה אתה חסום אצלי. פתאום אני משאירה הודעה מוזרה. אני פשוט חייבת לסגור מעגל לפני שאני לא יודעת מה הולכת. שתדע שאני מאוד מאוד אהבתי אותך. בתור אפרים אברהם כמובן, הכל עשיתי בשבילך. פתחתי את הלב שלי, את הכיס. אתה רק ראית בי צינור להבאת כסף. אפילו אם אתה נוכל ואתה רמאי. אבל ככה, ברמה כזאת, באכזריות כזאת. אתה לא סתם גנבת ממני. אתה לא ריסקת לי את הנפש. אני לא התאוששתי עד עכשיו. התחושה הזאת כמה נסתומה שהאמנתי בך. תחושה של בגידה. כל החובות האלה, מה אני אמורה לעשות איתם? מה? ולמכור את הבית ולגור ברחוב? אין לי מה להגיד לך, אפרים, באמת. כל הכבוד לך. אתה גאון. לקחת ל3 ילדים, אמא. אני לא רוצה את החיים האלה יותר. זהו. כמה כדורים. אני מגיעה למנוחה ולנחלה. להתראות. למרבה המזל, ניסיון ההתאבדות נכשל. בני משפחתה של חגית מוצאים אותה בדירתה ללא הכרה ומזעיקים למקום אמבולנס. בבית החולים היא מתכננת איך לשקם את החיים שניצלו. זה הנקודה שאמרתי לך, שאני מבינה שאני צריכה לקבל שליטה על החיים שלי ולא להיות בחוסר אונים. הבנתי שלקחת שליטה על הידיים ולהילחם בחיים שלי ולהחזיר את החיים שלי למסלול נורמטיבי, אני לא יכולה לעשות לבד. כמעט עשור אחרי שהופיע בפרק הראשון של המתחזים וחשפה איך בן זוגה התחזה לאיש מוסד והונה אותה במיליונים. הייתי תמיד אסירת תודה, כי איזו אישה זוכה ככה שהבעל שלה עושה לה כזה מערוף, הוא אמנם במוסד אבל הוא מספר לה את כל הסודות שאי אפשר. עודתה מקבלת הודעה מחגית שעברה בדיוק את אותו הדבר. והקשר המיוחד שמתפתח בין שתי הקורבנות עומד להוציא את חגית למסע מטלטל. התכתבות איתה עזרה לך? מאוד. אני פשוט הייתי כל פעם נכנסת וקוראת מחדש. מה שלומך, יקירה? רגשת. זה כולה אני, את יודעת. אין מה. אני רוצה לשתף אותך שכתבת לי דברים שהייתי צריכה לשמוע. זה הדבר היחיד שעזר לי באמת השנה להיות על הרגליים. לפעמים בן אדם נותן דבר קטן למישהו אחר, אבל בשביל הצד השני זה משהו מאוד מאוד גדול. תודה שאת אומרת את זה. מאוד מעריכה את זה. ואני פה בשביל לתת לך תובנות מהדרך שאני עברתי. כל כך איבדתי את האמון בעצמי, את הביטחון בעצמי. כי את משחזרת לאחור
ואת מבינה, אז אם זה ככה, אז גם זה שקר, ואם זה נאמר לך ככה, אז גם זה שקר. הייתי אומרת לעצמי, טוב, עכשיו יום, אבל הקליטות שלי גם אז אמרו לי שהם יום, וטעיתי, אז איך אני יכולה לדעת? בדיוק. וגם כשאת משחזרת לאחור, הדברים כל כך פשוטים, את אומרת, איך לא ראיתי, איך לא בדקתי, איך לא שמתי לב. כי זה היה שיעור, בול, כי זה היה שיעור. והאמון שלי בעצמי השתקם ביום שאני הכרזתי על זה תאונה. תאונות קורות, נקודה. זה לא מעיד על השכל שלי, זו תאונה וזה שיעור. זה הכל. אבל עוד אתה גם בתאונה, גם לצד הלא אשם תמיד יש תפקיד. וכאן אני שואלת עצמי, כאילו, אני כל הזמן מסתכלת דווקא על התפקיד שלי. הוא גורם לי להמון האשמה עצמית. רע מאוד. קודם כל, בואי נגיד לך ככה, אין מצב בעולם שאת מבזבזת אנרגיה על האשמה עצמית. אל תהיי דוברת את השפה הזאת. ואני בטוחה שגם את התביישת באיזשהו שלב, אולי אחר כך זה עבר לך. אבל אני בטוחה שגם את התביישת. בהתחלה אני הרבצתי לעצמי, איך יכולתי להיות כזאת סתומה? בדיוק, זה שלב שעוברים, אני גם כאילו המון חושבת על זה, איך האמנתי לו, ואיך התאהבתי בו, לא הסכמתי להיות יותר בזה. לא ראיתי ולא שמעתי, וכאילו כל החושים שלי פשוט כי זה היה שיעור. רבושה עוברת צד. כן. זה סיפור עליו, זה לא סיפור עלייך. מתחיל מזה. רבק, את בן אדם. מה? רק אלוהים לא טועה. נכון. ולטעות זה לא חטא ולא פשע. תעצרי רגע. לקבל אותה בהשלמה? לקבל אותה בהשלמה, ועם רעיון איך אני יוצאת מפה, כי זה לא להתקע בזה. מחוזקת. ברור. איך אני צומחת מזה? ברור. אני יכולה לספר לך, במקרה שלי, שהדבר הטוב שקרה לי, בעקבות הנוכל שלי, במרכאות, זה שנבטה בי. אהבה עצמית ללא פשרות. לשים את עצמך בסדר עדיפות ראשון, כי אם היה לי את הג'וקר הזה בחפיסת הקלפים שלי, הוא לא היה קורה לי. פשוט הייתי יודעת לשמור על עצמי, הייתי יודעת, לא, זה לא מתאים, זה לא טוב בך. כן, אבל אחרי המקרה, זה הופך להיות מוחשי יותר ויותר המקום שאני עלולה לאבד את הבית. תתני לעצמך פטור, זה בידיים שלך? לא. אז מה יש לך להשתגע מזה? זה מה שאני אומרת. מה יש לך להשתגע מזה? אני רק אגיד לך דבר אחד, שמעכשיו, החיים שלך הולכים להיות רק יותר ויותר טוב. כשאנחנו יודעים יותר טוב, אנחנו פועלים יותר טוב. זה המקום שאני רוצה להיות בו. אני רוצה להיות במקום של באמת להילחם, ולא להרגיש קורבן. לא מעניין אותך, מה שמעניין אל אותי תתעסקי זה בזה. שאנשים ידעו להיזהר ממנו. כן? זהו, מספיק. אני אומרת, וואי, הלוואי שכשאני הייתי איתו, היו עושים עליו תוכנית, כי גם לפניי הוא עקץ, כן? אני עושה את ההשתדלות שלי. נכון. מספיק שאחת או אחד, מספיק שישמעו את השיחה שלנו והם עברו משהו דומה והרגישו יותר טוב, כמו שאת עזרת לי להרגיש יותר טוב, אז דיינו. תודה יקרה, שנתת לי את ההזדמנות. תודה רבה. את מהממת, ממש. תודה. מדהימה. תודה. אני לא אגיד לך, תהיי בסדר. את כבר בסדר. אני כבר בסדר. או, נימה. עודדה מעניקה לחגית כוחות מחודשים. היא מפסיקה להתבייש ומחליטה לחפש קורבנות נוספים על ידי כתיבת פוסט בפייסבוק. אבל שום דבר לא מכין אותה לתגובות שתקבל, להבנה שהצליחה לעלות על קצה חוט, שיעזור לה לסגור חשבון עם מי שהיה אהוב ליבה. שלום לכולם. שלום. איזה מרגש לראות אתכם. פתאום להבין שאנחנו לא לבד. קוראים לי אורן קובוביץ', 1,800,000. מיכאל, החוב שלי גם 1,800,000. חיים, סביבות ה-650,000. אברהם משה, זה 1,200,000. יצחק, 120,000 שקל, בסייעתא דשמיא. חגית, 1,000,000. זה מדהים, מקודם אמרנו שעברנו על התאריכים, וכאילו יוצא שבערך כל חודש הוא עקץ כאן מישהו אחר. וכאילו ממש עבודה, זה ממש במהירות. גם אליהן הגיע אפרים. פיזר הבטחות לסיוע בגיוס תרומות או בפתיחת עסק משותף, וברגע שרכש את אמונם השאיר אותם חסרי כל. אני מכהן כראש כולל. יום אחד מתקשר, הוא אומר לי שהוא מחפש מוסד שעוזר למשפחות, רוצה לתמוך בו. הוא אומר, התנאי שלי היחיד שאנחנו פותחים עמותה, ודרך העמותה אני אתרום לך. אמרתי, בסדר. אז הוא אומר, 3 דברים אתה צריך להביא לי. כרטיס אשראי, תעודת זהות ורישיון נהיגה, אם יש לך. גנבו לי את האוטו, הייתי במצוקה ממש. הוא אומר לי, בוא אני אסדר לך אוטו. לקח אותי לראות את האוטו,
נותן לו את כרטיס האשראי שלי, על מנת שיקים לי הלוואה לקניית האוטו. לקח לי את רישיון הרכב שלי ואת תעודת זהות. צילם את הכל מכל הצדדים וסרק את הפנים שלי בטלפון. מהרגע הזה, תוך 3 ימים, אני כבר הייתי קבור בחובות של 1,800,000 שקל. וואו. שאני לא יודע כלום מזה, שום דבר. אצל כולם, תוך 3 ימים, זה אחרי הכל. כל נקט זה פגישה של 1.5 שעה, ואז עוד כמה השלמות קטנות, ובזה זה מסתיים. הוא לא צריך יותר מזה כלום. גם אצלך אמר אפרים? אצלי, הוא בכלל לא אמר את השם שלו. ישר הוא נציג של חברת השכרת רכב קרני ראם. הוא רוצה לצרף אותי לחברה, שאני אקרא אחד מהמנהלים של החברה, ומלא מלא מחמאות. קונה את הבן אדם ומפרגן מאוד ברמה של... גורם לך להרגיש מיוחד בעצם זה שהוא בחר אותך. ברור, כן, זה הכי חשוב פה. הוא היה כזה אסרטיבי, דיבר כל כך חזק, תראו כמה האמינות שלו חזקה. איך הוא משכנע? אוי, איזה פעולות אנחנו עושים עם הרב בירושלים. מה אתה חושב? מה אתה מסתבק? הוא דיבר באמת בצורה מאוד מאוד משכנעת. כולם פה, כל מי שדיבר איתו יודע. יש לו טון דיבור מאוד משכנע. החיתוך דיבור שלו, השפת גוף. זה איש מקצוע. אני זוכרת שהייתי שומעת אותו מדבר, והייתי אומרת, לא, בן אדם שקרן לא ידבר ככה. אני אישית היה לי עליי 1,800,000, שכל ההלוואות שהוא לקח. הוא עשה איתי כזה דבר שכאילו... אתה חשבת שאצלך זה הכי אכזרי? חשבתי. כל אחד ככה הרגיש. כן, עד שאתה פוגש עוד אנשים. אני התביישתי לצאת לבית כנסת. זה היה פסח, כולם שמחים, ואני צריך למרוח את החיוך, כי פסח, אז מה, אני לא אחייך? ואני בדיכאון ברמה שאי אפשר לתאר אותה. לא יכול לספר את זה לחברים, למשפחה, לכלום. וכזה זבנג, אתה יורד מבן אדם במצב טוב לכל כך שפל, זה גמר אותי. אנחנו עשינו חישוב שרק מאיתנו יוצא 6.5 מיליון. והוא ממשיך. לא להאמין. זו בעיה אחת. עצם זה שהוא בכלל מסתובב בחופשי, וכן, להגדיל את החשיפה זה משהו שיכול להציל עוד אנשים ליפול לפח הזה. נפגעי אפרים קניאס מתאגדים. במשטרה מצטברות נגדו תלונות רבות על הונאות בהיקף של מיליוני שקלים. הוא נעצר ומשוחרר. מאז אפרים מסתובב חופשי, העסק שלו ממשיך לפעול, ואף אחד לא מפריע לו לאתר קורבנות חדשים. בעיניי הוא לא גנב. גנב זה אחד שמתפרץ לבית, שלא יודעת, בלילה אף אחד לא נמצא, לוקח רכוש ויוצא. אז מה הוא? הוא רוצח נפשות. ואני רוצה שיפסיק לעשות את זה. כמה החוב? היום סביב 1,000,000. והפחד הגדול שמלווה אותי כל השנה זה שנשאר בלי קורת גג לילדים. בשבועות האחרונים אפרים זהיר במיוחד. הוא לא מתייצב בעצמו לפגישות עם לקוחות. הוא מפגין חשדנות כלפי מי שמתקשר אליו. עד שיום אחד אנחנו מצליחים לאתר אותו. נוהג ברכב יוקרה ברחובות חולון. אוקיי. יש בצד, מה זה ה-BMW הזה? ה-BMW הזאת, אתה רואה? מי זה הוא? זה הוא ב-BMW. חבר'ה! הוא בא. כולם יוצאים אליכם. תשלח מיקום בזמן אמת ותשלח גם לאופנוען, שאופנוען יהיה עליו. איפה הוא? אז ששוקי כאן? שוקי, בוא. שביאו את... אפרים, שלום, מה שלומך? חיים אתגר, מתחזים, מה נשמע? בסדר גמור. אפרים קניאס, אפרים אברהם. כן. לוחם המוסד המהולל. כן, מה הבעיה? איך אני קורא לך? מה אתה צריך? חגית צור, מכיר את השם? לא. שהרסת לה את החיים? לא. לקחת ממנה כסף? לא. מיררת לה את החיים? דבר, מה אתה צריך? מה אני צריך? כן. תראה איזה קור רוח. מה הבעיה שלך? אתה כוכב טלוויזיה. מה אתה צריך? נכון? היית באינסוף תוכניות. מה אתה צריך? אני רוצה להפוך אותך הכי מפורסם. יאללה, תהפוך אותי. בבקשה. חברים, ככה נראה נוכל ורמאי. הופיע באינסוף תוכניות טלוויזיה. פגע באישה. איך אתה ישן בלילה אחרי שחירבת לה את החיים? איך אתה ישן בלילה? הגיע הזמן שלך להפסיק עם הדברים האלה. הזדמנות לך עכשיו, בבקשה מצלמה. תגיד, איך אתה ישן? מה עם הכסף שלך, גיצור? מה עם מה שעשית על החיים שלך? אני אמשיך לחפש אותך. על הזין שלי, מה זה? על הזין שלי. על הזין שלי. איזה שפה, איזה צדיק אתה. תפסנו אותך ונבוא שוב ושוב עד שכולם ידעו מי אתה.
כך מסתיים המפגש שלנו עם אפרים אברהם קניאס, האיש שלא דופק חשבון לאף אחד. אז עכשיו הביטו שוב בפנים האלו. זו לא הפעם הראשונה שהן נחשפות על המסך הזה במלוא עליבותן. פנים של מתחזה, שבמעשיו הביא אישה לסף התאבדות, ריסק אזרחים תמימים. ועכשיו, הכדור בידיים של הפרקליטות, שם יקבעו בקרוב אם להעמיד אותו לדין, ואולי כך לשים סוף למעשיו, וגם לקריירה הטלוויזיונית שלו. אפרים קניאס לא רצה להגיב על הטענות לגופן, וכתב לנו את הדברים הבאים. הכל שטויות ועבודת פנטזיה שלכם. אתם לא באמת רוצים את האמת, אתם עובדי השטן. ניפגש בבית המשפט. תודה על המחמאות, אפרים. נודה גם ליעל פוקס ולנעמה קדוש על התחקיר, ועד כאן הפרק שלנו. הפסקה קצרה ומיד אחריה באולפן המתחזים, מה קורה כשלוחמת מוסד אמיתית נתקלת במקרה של מתחזה למוסדניק. אנחנו אנשים שלא מפטפטים. אנחנו גם נבדקים על הפטפוט. ברגע שהוא מדבר יותר מדי, נורה אדומה מהבבת חזק. אחרי הפרסומות תחשף כאן זהותה של אשת המוסד לשעבר שבאה להזהיר מפני מתחזים. כבר חוזרים. ממשיכים עם אולפן המתחזים בעקבות שידור הסרט שלנו, שידחו לי מתחזה. שלום ליעל פוקס. שלום חיים. שמענו קודם את התגובה של המתחזה אפרים קניאס, הוא כינה את התחקיר שלנו עבודת פנטזיה, לא פחות ולא יותר, אבל גם במשטרה התקבלו תלונות נגדו, ושם לא חושבים שהכל המצאות. נכון, בעצם אנחנו מגלים ממשטרת ישראל שיש עשרות תלונות על קניאס בכל רחבי הארץ. הפעם המשטרה מאגדת את כל התלונות האלה לכדי תיק אחד. בעצם גם התלונה של חגית לצורך העניין, שהתלוננה במשטרה ולאחר כך התבשר לה שהתיק שלה נסגר, העדות שלה, אנחנו מבינים, מצורפת לתיק הגדול שמתנהל כרגע נגד אפרים קניאס, והוא נמצא עכשיו בעצם בפרקליטות. ראינו בסרט את קבוצת הקורבנות שחגית, גיבורת הסרט, הצליחה לאתר, והם בעצם חלק מפרשה יותר גדולה שהתפוצצה. נכון, בעצם הפרשה המדוברת זה אותו תיק שנמצא עכשיו בפרקליטות, אבל חשוב להגיד רגע משהו. אפרים קניאס הוא לא המתחזה הסטנדרטי. הוא לא גנב, הוא לא בא מאחורי הקלעים ועושה את הדברים בשקט בלילה. הוא עושה הכל לאור יום. הוא מתוחכם, הוא מנוסה, הוא כבר יודע איך לפעול, הוא למד אחרי כל כך הרבה שנים. נכון, כמעט 20 שנה של התחזות ונוכלות. בעצם אפרים קניאס, השיטה שלו בכך שהוא מוצא פרצות במערכות. אנחנו חיים בעידן הדיגיטלי לצורך העניין. היום מאוד מתסכל ללכת לבנק פיזית כדי לבצע איזושהי פעולה. ובעצם הבנקים מציעים אפשרויות נגישות יותר למשתמש בעזרת הדיגיטל. היום אתה יכול לעשות הרבה דברים דרך הסלולר מבלי להתייצב. ואפרים מנצל את העניין הזה. בעצם אפרים מגיע לאותם אנשים, לפי מה שהם מספרים לנו, והוא מבקש מהם לצלם אותם, לסרוק אותם, מצלם את תעודת הזהות שלהם, מצלם את הרישיון שלהם. ועם הפרטים האלה, מבלי אפילו ללכת לאיזשהו סניף פיזית, הוא משתמש בפרטים האלה ובעצם פותח חשבונות בנק, לוקח הלוואות והכל על אותם אנשים. כל כך פשוט וכל כך מתוחכם, ובסוף גם כל כך כואב. יעל, תודה. תודה רבה. נודה גם לערן שקד, חקירות על הסיוע. כזכור, חגית צור, מי שהייתה הקורבן המרכזי של אפרים קניאס, סיפרה איך התחזה בפניה לסוכן מוסד, ממש כמו המתחזה שהפיל בפח את אודטה שוורץ, שנרתמה לסייע לחגית. עכשיו, זו לא הפעם הראשונה שאנחנו נתקלים בסיפורי התחזות כאלה, התחזויות מהמוסד עתיקות וותיקות וידועות. לכן ביקשנו מלוחמת המוסד לשעבר לצפות בפרק ולרכז עבורנו ועבורכם את סימני ההזהרה מפני מתחזים מהסוג הזה. הנה המדריך המלא. אני מסתכלת על אותה אישה ואני אומרת, פשוט מסכנה, משהו העביר אותה. הוא מספר לי עובד במוסד. שקראתי את החומר וראיתי מה הוא אמר לה. הוא מתאר שם דברים שהם פשוט לא ייתכנו. הוא אמר לי, צריך להיות איזה פעולה. אתה רק זוכרת שזה היה משהו שבשדה התעופה, ושהוא מדבר איתי מהדרך כי יש עוד טלפון, והוא עושה שיחה עם הטלפון השני,
לא, אל תצאו, אל תיכנסו, לא, אני מגיע וזה. האנשים בשטח לא מערבים את הבני זוג, את המשפחה, לא רק בפרטים ובניואנסים, אלא בכלל, בגדול, מה הם עושים. בטח לא מיידי במקום. יש לו מפקדת שקוראים לה דנה גולן, שהוא רוצה שאני אפגש איתה ואכיר אותה, זה מישהי שהוא נמצא איתה כבר המון שנים. חברים מאוד טובים. אין דברים כאלה. ברגע שאתה כרווק, אתה מכיר בני זוג, אתה אמור מהר מאוד לתת את הפרטים האישיים של הבן אדם, תעודת זהות, כדי שיעברו איזושהי בדיקה ראשונית. לראות שזה בסדר. וברגע שזה פונה לכיוון קצת יותר רציני, הבן אדם, הבן זוג, צריך לעבור תחקיר ביטחוני, כדי לקבל אישור. אני זוכרת שאמרתי לו, תראה לי תעודה שאתה במוסד. הוא אמר, אני אראה לך את התעודה. לא, אני אראה לך, אל תדאגי. הוא אמר, כן, את תחתמי על ויתור סודיות, אני אראה לך הכל. הנורות האדומות הם איך שבן אדם בא. אנשים במוסד לא באים ומצהירים על זה בריש גלי. יש היום אנשים בגמלאות שעדיין לא אומרים את המילה הזאת. זה כל כך מוטבע בנו שאנחנו לא יוצאים החוצה. אנחנו אנשים שלא מפטפטים. אנחנו גם נבדקים על הפטפוט. ברגע שהוא מדבר יותר מדי, נורה אדומה. ברגע שהוא מערב את הצד השני באיזושהי פעילות, לא הגיוני. נורה אדומה מהבבת חזק. ברגע שהוא מתחיל לספר סיפורים מהשטח על דברים שקורים כרגע, נורה אדומה בוהקת. לנושא הבא. בשבוע שעבר חשפנו כאן את המתחזה אורית שנהב, שהפילה בפח בכיר ביטחוני, והוציאה ממנו ומבני משפחתו יותר מ5 מיליון שקלים. היא עשתה הכל כדי למנוע את השידור, פנתה לבית המשפט, הצליחה להוציא צו איסור פרסום על זהותה, אבל בסוף הצו הוסר והתחקיר שודר. ואז התחילו לזרום אלינו סיפורים מדהימים על המתחזה. מיד נשמע הכל, אבל לפני זה תזכורת. אתם רוצים מה? מלחמה? זה בסדר. אתה רוצה כסף? זה גם בסדר. בוא תחליט. מדובר באישה מופקרת, מרושעת וסדיסטית. היא לא בוחלת בשום אמצעי. מדובר פה ממש במכונת רמאות. היא מרמה כל הזמן. היא הייתה עם אבא שלי 5 שנים. זאת אומרת, היא הייתה מוכנה להשקיע את הזמן בלצוד. מה היא מספרת על עצמה? היא גרושה, יש לה 6 ילדים, בגיל 25-26 קיבלה דוקטורט בפסיכולוגיה, אחרי שעשתה גם תואר שני במתמטיקה. יש לה קרן השקעות שמשקיעה במניות לפני הנפקה, מדברת בבהירות ובפשטות, יוצרת אמינות ברמה מאוד גבוהה. מבינה, יודעת, מתעסקת עם אנשים ידועי שם. הנה, פרדו מתקשר אליי, אני כבר חוזרת אליך. ראש המוסד לשעבר תמיר פרדו, היא עובדת איתו בצמוד. עוד שנייה, פרדו מגיע אליי, כי אנחנו עובדים היום מהבית. היא גם אמרה לי איזה חוזה שתמיר פרדו גם רשום שם, ואם הוא חלק מהשקעה שאני הולך להשקיע בה וזה, אז ראש שקט. אתה מקבל מיילים, לכאורה, מראש המוסד לשעבר? כן, שהוא משקיע את הכסף ומתחייב לתת דיבידנדים, צורות. כל מי שהשקיע איתנו יכול להגיע לעד 20%, כלומר, אם שמת 50,000 שקל, אפשר להגיע ל1,000,000 שקל בחצי שנה הקרובה. התחלתי לשאול מה קורה, כאילו, מה קורה עם הכסף. אמרת לי לפני שבוע, לפני שבועיים. מה עונה לך? אוטוטו, עובר הכסף, עוד שבוע, עוד יום. אני מחכה שהמזכירה שלנו תשלח את הטפסים, ואז אני אשוחח איתך. אורלי, אני לא מרגישה טוב. אורלי, אני חולה. מחר ב9:30 אנחנו נפגשים, אני ופרדו. בוקר טוב, אני חולה בקורונה, אני אטפל בזה היום. בעצם זה הפך להיות עניין מדאיג בבום. הכנסנו את השם שלה לגוגל, וקפץ לנו ישר מול הפרצוף 2 תמונות של סרטוני קולבוטק שנעשו עליה לפני 20 שנה בערך. הכל שקרים, שקרים, שקרים. אחרי שהגיע הדוח של החוקר הפרטי, הבנו שהשם שלה זה בעצם אורית אברהם, שהיא הייתה נשואה בזמן שהיא יצאה עם אבא שלי. לא העליתי על דעתי שהיא מסוגלת לרמות את הבן הזוג שלה בצורה כל כך אכזרית. וכמובן לא העליתי בדעתי שבזמן שהיא מכירה אותי היא נשואה. הלו, אורית, חיים אתגר.
אתה שמעת צד אחד, בגלל שהיה לי פעם בעיות, אז אתה חושב שאני כזו. אני מעולם לא לקחתי מהבן אדם ללא רשות. אז אם את רוצה לדבר, אני חושב שזה הזמן. תסבירי לי מדוע אדם שנלחם עכשיו עבור ביטחון ישראל צריך להימצא בעוד חזית עכשיו איתך. זה שקר וכזב. אני לא גזלתי ממנו, הוא היה בן זוג שלי, הוא נתן לי את הכסף. הרי אם הוא היה לבד, אני לא הייתי מגיע אלייך. אבל הוא לא מספר על זה לבד. אני מוכנה ללכת למכונת אמת. שלא קניתי. האמת שזה נוכל לטיפוסי. זה טיפוסי? ממש לא. את צפית בתוכנית שלנו? המון. כל הזמן אנחנו צופים. ואני משבח אותך. ומה את חושבת עליה? שאתה יורד לחקר האמת. וכשראית התוכנית לא חשבת, אני מתאימה להיות בתוכנית הזו כאחת הנוכלים המתחזים? ממש לא. שלום לגילה צוקרון גולן, את ערכת את התחקיר, מה שלומך? בסדר גמור. יש התפתחויות? יש, אנחנו אחרי פרסום התחקיר הגיע אלינו למערכת מספר פניות על המתחזה אורית שנהב. הבולטת שבהן שוטר לשעבר, הוא מספר שהוא מכיר אותה בסוף שנת 21, ותוך שבועות ספורים היא גורמת לו להשקיע את כל חסכונותיו. איך היא עושה את זה? היא אומרת לו שהיא מכירה בכירים בתעשייה הביטחונית, כמו שכבר שמענו, ונוקבת בשמות עמי איילון ותמיר פרדו. והיא גם מספרת לו על שוטר בכיר מאוד, שהיא מכירה אותו, ושהיא אפילו מסייעת לו להיחלץ מאיזושהי פרשת סחיטה, וככה היא קונה את אמונו והוא סומך עליה. אבל היא לא מסתפקת בזה. היא גם מכירה לו מתקשרת, והמתקשרת הזאת אומרת לו, ההשקעות אצל אורית בטוחות וטובות. בואו נשמע מה הוא מספר. היא אמרה שיש לה מתקשרת מדהימה. אחת המתקשרות, ממש המצליחות, אני יצרתי קשר עם המתקשרת, והמתקשרת אמרה, אל תדאג, אורית היא מאוד אחראית. היא אמרה שזו השקעה טובה, שזה יניב הרבה כסף, זה מדובר פה בקרוב לאיזה 60 מיליון שקל, ואתה תוכל לקנות לילדים דירות ומכוניות, וכל מה שאתה תרצה תוכל לקנות להם. ומה מצבו של השוטר לשעבר? אז הוא מספר לנו היום שהוא נקלע לחובות קשים, כמעט 2 מיליון שקלים שהוא חייב בעקבות ההשקעות אצל אורית, ושהוא מסובך גם כלכלית וגם משפטית, והוא צריך להתמודד עם הדברים האלה. 2 מיליון שקלים וחיים שנהרסו לדבריו. גילה, תודה. תודה, חיים. וזו תגובתה של אורית שנהב. מרשתי טוענת כי במסגרת מסכת חיזוריו הרומנטיים של השוטר לשעבר, נוצר ביניהם קשר חברי. במסגרתו ביקש את הצתה כיצד להשקיע כספי ירושה שקיבל. היא אכן הציעה לו להשקיע את כספו ברכישת דירות בפרויקט בו התעניינה, זאת ללא שקיבלה או ביקשה דבר בתמורה. עורך דין מטעמו של השוטר לשעבר אף ליווה את כל הליך ההתקשרות עם הקבלן. הטענה לפיה שוכנע להשקיע 330,000 ש"ח בתמורה לתשואה של 60 מיליון ש"ח, מופרכת מיסודה. מתוך הנחה שהשוטר לשעבר הוא ברדעת, היה הוא דוחה הצעה מטרוללת זו על הסף. סיימנו. זה הזמן להזכיר, אם נפגעתם מהתחזות, או שאתם מכירים אישית קורבנות להתחזות, אתם מוזמנים להשאיר לנו הודעה בטלפון, במייל שלנו, בעמוד המתחזים בפייסבוק, וגם בעמוד האינסטגרם האישי שלי. תודה שהייתם איתנו. לילה טוב.